באותו רגע השלחתי את זה לתוך המים, נטרתי החוצה, היה קבוצה של קייטנה שחתכו לאזור עד שמה. רצתי מהר אליהם, הוצאתי אותם מהמים. רצתי לפה בעצם להודיע להם שהזמינו את החבלנים והכל. זהו, הלכנו לשם, אני והמנהל תחנה איתן. קיטרנו את המקום עד שהגיעו חבלנים. ככה זה נגמר. לא נבהלת? נבהלתי מאוד, האמת אני לא רוצה להגיד לך את הגוף שלי עדיין מופק, הלב שלי עדיין מופק. יכל להיגמר אחרת, אני שמח שנגמר ככה וכולם בריאים ושלמים, ומי לא קרה כלום ולאף אחד לא חוק בכלל. עשיתם בדיקה לבדוק שאין עוד מפרסים כאלה? עשו סיורים במים, הגיע גם סתירה לבדוק שיש עוד דברים, סתירה של משטרה, עשו בקטים סיורים לכל אורך הרצועה, גם מגירת חיים, בטחות בניין, גם משהו הגיע. מעבר לזה,